לשיר הבא הייתי רוצה להזמין קודם את אסף אמדורסקי שהכרתם כבר. וגם השיר הבא, זמר מוכשר מיוחד, אביתר בנאי, רבותיי, קבלו אותו בבקשה. באנו אלייך עם המון אמונה, רצינו ממך לעשות מדינה, בנינו לך בתים וסללנו כבישים, פתאום נשארנו בלי חברים. היינו בסדר ואהבנו לצחוק, כולם אז אמרו שנגיע רחוק, אבל אנחנו נשארנו תקועים עם שק של חובות והמון חטאים. אז איפה תהינו? מה עשינו רע? למה אנחנו לא מוצאים תשובה? כן, יש הרבה שאלות, מעט תשובות. שחררנו לך כותב שנו ביצור, שמענו בלייך בשעות הקשות, נתנו לך הכל, לא ביקשנו תמורה, לפתע אנחנו אחים בצרה. תמיד אחרייך באש ובמים, חנקנו דמעה, חנקנו דמעה וחרקנו שיניים, ידענו שעוד עוד יבואו ימים. עכשיו יש כאלה שלא בטוחים, אז איפה תהינו? מה עשינו רע? למה אנחנו לא מוצאים תשובה? אז איפה תהינו? מה עשינו רע? למה אנחנו לא מוצאים תשובה? אביתר ואסף, אסף!